ערב טוב ושבת שלום לכם. יום השישי הזה הוא היום ה-77 למלחמה בעזה. 11 שבועות של לחימה מאז אותה שבת שחורה ב-7 באוקטובר. והשבוע, אולי לראשונה מאז, מתחילים להיראות קצת סדקים בתחושת הלכידות שלנו, ובעיקר באמונה שעכשיו, אחרי שחטפנו, הפסקנו לריב בינינו ובין עצמנו, התאחדנו ואנחנו בדרך לניצחון. פתאום הריב והמדון ההם, השיסוי והדם הרע, החלו שוב לחלחל אלינו, אל השיח, בינינו. פתאום מרגישים אולי שהמלחמה נמשכת שבוע ועוד שבוע. מחיר ההרוגים כל הזמן עולה ולא ברור איך נסיים את הלחימה הזאת. זאת בדיוק הנקודה שצריכה להתייצב הנהגה, להישיר מבטה לציבור, להגיד כמה זמן, לאן הולכים, מה נשיג, ובעיקר מה אולי לא נוכל להשיג. האם אפשר גם להחזיר חטופים וגם לנצח את חמאס, או שאולי זה לא בדיוק הולך ביחד, בטח לא עכשיו. זאת בדיוק הנקודה שאנחנו צריכים הנהגה כדי שתחזיר ביטחון וגם אמונה. השבוע הזה אולי ייזכר בגלל כל מיני דברים, אבל עבור כמה מאות לוחמים הוא בטוח ייזכר בגלל שזאת הייתה הפעם הראשונה שהם סוף סוף ראו את אבא ובעיקר את אמא אחרי 77 יום. סליחה רגע, אתה פה? שלום! אני אוהב למצוא את הרגע שלי לברוח, לנסוע יום יומיים לעבר תאים במוח. אני אוהב את הדרכים ואת הזמן שלי בחוץ, לילה בצפון, צימר בקיבוץ. אני אוהב להסתכל על החיים שלי מהצד, להבין שאני יודע גם לבד. אני אוהב את הצלילים החוזרים של העולם, 12 שניות לפני שנכנסים כולם. אני אוהב את הפנסים, את האורות ואת הידיים למעלה. אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה, אחרי שלא הייתי כל הלילה, למצוא את השלווה שאני חי בה, לפשוט מעליי את החיים. איך אני אוהב לחזור הביתה, הלב של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. איך אני אוהב לחזור הביתה. איך אני אוהב לחזור הביתה, ללב של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. איך אני אוהב לחזור הביתה. יש תמונות שאי אפשר לנצח אותן, זה תמיד מרגש ותמיד משמח. אליאור לוי, אנחנו פותחים איתך שבת שלום. שבת שלום. פרשנו לענייני פלסטינים. הזכרתי בפתיח את סיפור החטופים, אולי הלוחץ, בוער, כואב ביותר לנו כחברה, ואתה מביא לנו בעצם את הפרטים על האסטרטגיה של סינואר בעניין הזה, שאנחנו יודעים שכרגע הוא במבוי סתום. נכון, לפי מקורות שאנחנו משוחחים איתם ברצועת עזה, הם מציירים תמונה מאוד מסוימת, וצריך לומר נגדית לחלוטין ממה שרואים בישראל, כאשר אותם מקורות אומרים לנו, אתם הישראלים מפרשים את המציאות הפוך, סינואר לא מנותק מהמציאות בניגוד למה שאתם חושבים, ומבחינת חמאס, הפסקת האש האחרונה לא הניבה לו שום תוצאות שהן מניבות, ולכן הוא לא מוכן לעשות שידור חוזר של אותה הפוגה, הפסקת אש, שבעצם לא יצרה לו ולא נתנה לו שום דבר. מבחינת חמאס הוא רוצה תוצאות משמעותיות, ולכן סינואר מתעקש על הפסקת אש ארוכה הרבה יותר ממה שמציעה ישראל, והשגה של כל הכוחות הישראלים אחורה. אותו מקור אומר לי גם שסינואר סבור שנסיגה של כוחות הקרקע אחורה מתוך הערים הפלסטיניות, גם בצפון הרצועה וגם בדרום הרצועה, תשיג לו שיקום חלקי לפחות של הפיקוד והשליטה באזורים שכבר נכבשו על ידי ישראל. כאמור, סינואר מואב רואה את הדברים טיפה אחרת, אולי אפילו הפוך ממה שרואים בישראל. זאת אומרת, הוא כן מוכן לא להפסקת אש פרמננטית, אלא להפוגה פשוט ארוכה הרבה יותר. מאוד. אבל
כשצה"ל נמצא מחוץ לערים. האם בהמשך לדברים האלה אתה שומע גם על הראייה שלו, איך זה אמור להסתיים? מה הוא מעריך שצה"ל יעשה בהמשך כשנתניהו אומר אנחנו לא נעצור עד שנחסל אותך? תראה, סינואר מבין שלא כל התוכניות שחמאס תכנן למלחמה הזאת יצאו. כמו הפסקת האש, הם תכננו ששם תיגמר המלחמה, לא נגמרה המלחמה, ולכן לפי המקורות שאני מדבר איתם ברצועת עזה, הם אומרים לי, תראה, חמאס מתכוון לשמור בידיו חלק גדול מהחטופים כקלף וכמנוף גם בשלבים הבאים, במידה וישראל תשוב בעצם לתמרון קרקעי אחרי עוד הפסקת אש, אם תהיה הפסקת אש, וצריך לזכור את זה, כאשר המתווכות הן סבורות שאנחנו נמצאים כבר בעצם באפילוג של הסיפור הזה, של המלחמה הזאת, אולי אפילו בשלבים האחרונים שלה, אבל חמאס מתכונן גם לאפשרות שהמלחמה הזאת הולכת להימשך עוד הרבה זמן, וסינואר רוצה תעודת ביטוח, ולצערנו, תעודת הביטוח של סינואר מבחינתו היא חטופים סביבו.